רבה, שלום לכולם, שמי יוכי ארליך, אני מהמרכז למורשת מודיעין, אתר הנצחה הממלכתי לחללי קהילת המודיעין בגלילות. אני שמחה לפתוח את השידור המקוון שלנו היום בזום, שיעסוק הפעם בסיפור המרתק של המחבל והנסיכה. פדיון שבויים במלחמת שלום הגליל, מלחמת לבנון הראשונה. סיפורם של המלכה, הנסיכה דינה, שהייתה אשתו הראשונה של המלך חוסיין, ואם ביתו עליה, ובעלה סלאח תעמרי, בחיר לוחמי אש"ף שנעצר על ידי כוחות צה"ל במלחמת לבנון הראשונה, והופעלו להביא לשחרור שבויינו במלחמה. זר לא יבין זאת, היא אמירה יהודית נפוצה. מי באמת יסביר לגויים איזה מאמצים עשתה ועושה ישראל להביא הביתה שבויי חרב, חיים או אף מתים? מצוות פדיון שבויים הייתה מאבני היסוד של קהילות ישראל, ושורשיה עוד מימי התנ״ך. פשוט בגוגל מעלה שלל דוגמאות וציטוטים. הרמב״ם אמר כי אין לך מצווה גדולה יותר כפדיון שבויים. והשולחן ערוך פסק כל רגע שמאחר לפדות השבויים כאילו שופך דמים. מסורת זאת נכנסה ללב האתוס הציוני. כמה וכמה מפרקי המפתח בתולדותינו היו בחזקת פדיון שבויים. הבריחה, ההפלה מאירופה הרצחנית, מרווד הקסמים מתימן, מבצעי עלייה נועזים ממרוקו, מאתיופיה ועוד ועוד. וכך גם באשר לשבויים שנפלו בידי אויב במערכות ישראל. דומה כי עשינו בעניינם מעל ומעבר למה שעשו אחרים. מערכת המודיעין על שלוחותיה הופקדה פעמים רבות על מימושה של המצווה. נדרשו לכך מאמצים ויכולות מגוונות. חלקם הוכתרו בהצלחה ושבו בנים לגבולם. חלקם נשאר בלתי פתיר. היום נעסוק באחת הפרשיות, אחת מיני רבות, על המחבל והנסיכה, פדיון שבויים במלחמת שלג. ישוחחו תת-אלוף במילואים גדי זוהר והעיתונאי הבכיר ארלה ברנע. גדי היה ראש המינהל האזרחי ביהודה ושומרון, או זירת טרור ופלסטינים בחטיבת המחקר באמן, הוא שימש באותה תקופה שמדובר בה עכשיו מפקד יחידת היומית 504 באמן, ועומד היום בראש העמותה של ותיקי העמותה, הפועלת לשימור מורשת היחידה והנחלתה לאנשי היחידה ולציבור הרחב. אהרון ברנע, המוכר כארלה ברנע, שירת בחיל המודיעין ביחידה 504, לאחר מכן שימש ככתב ופרשן לענייני ערבים בכל ישראל, ומאוחר יותר שימש מגיש תוכניות ופרשן בערוץ 2. בשנת 2014 ארלה זכה בפרס מפעל חיים מטעם אגודת העיתונאים. גדי וארלה, שניהם ביחד, עשו במלאכה ומימשו את המצווה. גדי וארלה, המיקרופון שלכם. תודה רבה יוכי. אני שמח באמת להיות באירוע הזה, להשתתפות הרבה. אני רואה הרבה חברים מהעמותה שלנו, אבל גם הרבה מאוד אחרים שבאו לשמוע אותנו. איתי כמובן ארלה ברנע, חבר, שותף, הרבה שנים בפעילות שלנו. ואנחנו נספר פה את הסיפור הזה של המחבל והנסיכה. כפי שאתם רואים עכשיו במצגת, אני מציג את זה מטעם עמותת מודיעין 10. עמותת מודיעין 10 זה עמותה של בוגרי יחידה 504, קיימת כבר יותר מ-20 שנה, ואחד מהמשימות שלנו היא כמובן לספר את המורשת, את העשייה שלנו במשך השנים, והסיפור הזה של המחבל והנסיכה הוא חלק מהמורשת שלנו ביחידה. אחת, משהו פה משתבש. עודת את המצגת. כן, לא, המצגת משום מה ירדה. הנה חזרה. הנה חזרה, ואנחנו נחזיר אותה למסך המלא ונלך הלאה. למה היא לא, למה היא לא עוברת? שנייה. כשזה קורה, תלחץ על השקף השני שלך ותעלה את זה עם השקף השני. אוקיי. שיש לך ניסיון בעניין, אני רואה. כן, זה קורה מדי פעם. כן.
אוקיי. אוקיי, נתחיל מכאן ואנחנו מתחיל את הסיפור שלנו, בעצם עוד שלב אחד יותר מוקדם. אנחנו מדברים על מלחמת לבנון הראשונה, הידועה בתור שלג, התחילה בתור שלג. מסגרת הזמנים, 6 ביוני כידוע זה תחילת המלחמה, 13 ביוני כבר הגיעו צהל הגיע לבירות. אני באותו זמן מפקד יחידה 504, לפני כן הייתי מפקד מרחב מרכז ביחידה, ולפני כן ראש ענף פח הפלסטיני בחטיבת המחקר, כך שיש לי איזשהו רקע עם לבנון. 504, למי שלא יודע, היא יחידת היומין של אמן, היא עוסקת ביומין, קרי בהפעלת מקורות אנושיים, סוכנים, לא יהודיים, ובמלחמה אנחנו חוקרי השבועים. והנה אנחנו במלחמה, במלחמת שלום הגליל, מלחמה עם הרבה מאוד עצורים, קצת קשה לקרוא לזה שבועים, כי זה לא צבא וזה לא צבא, לכן זה לא שבועים, אבל אנחנו היינו בפריסה רחבה מאוד, עם יותר מ-200 קצינים בסדיר, בעיקר הוא במילואים, מסופחים ליחידות, קיימנו גם מכלאות של שבועים, היינו בכל מקום, ובעצם סיפקנו מודיעין בזמן אמיתי לצבא. מי הוא המחבל? הסיפור מתחיל באמת בזה כשאני והסגן שלי באותו זמן אלי, היינו בדרכנו לבירות, נכנסנו למכלאת השבועים שלנו בצידון, הייתה לנו מכלאה עם מאות עצורים שם, ומפקד המכלאה, סגן אלוף באותו זמן, איש מילואים, ינקלה בק, זיכרונו לברכה, מספר לנו שיש לו איזשהו משהו, בן אדם מוזר, אז אנחנו נמצאים ב-20 ליוני. הגיע מחבל, הוא אומר, מישהו הסגיר את עצמו, טוען שהוא קצין בכיר בפתח, ולא רק זה, אלא הוא טוען שהוא גם נשוי לגרושתו של המלך חוסיין. זה נשמע לבק משהו הזוי לחלוטין. אני כותב לאלי על חפיסת הסיגריות, שלחת אמרי. למה אני יודע? כי לפני כן עסקתי בנושא הטרור, והכרתי את סלאח תעמרי, והכרתי את הסיפור שלו עם דינה, ומי הוא באמת אותו סלאח תעמרי. סלאח תעמרי, שם מלא אסעד סלימאן חסן עבד אל-קאדר מאזור בית לחם, הוא באמת הקצין הבכיר שנשבע בלבנון, דרגתו בפתח הייתה סגן אלוף, התפקיד שלו היה מפקד האשבל, מי שזוכר, האשבל, אלה נערי ה-RPG שהטרידו אותנו במלחמה הזו. החשוב הוא שהוא היה באמת מהקבוצה שיסדה את הפתח, קרוב מאוד ליאסר ערפאת, היה איתו בקהיר, למד יחד איתו, ואחרי שהוא הסתתר בצידון במשך יותר משבוע, ואחרי שניסו גם לעצור אותו כי ידעו שהוא נמצא שם, הוא בסוף לא מצא מוצא והסגיר את עצמו. אמרתי לבק, זה האיש, זהו, זה סלאח תעמרי, הוא האיש הכי חשוב, הכי בכיר שיש לנו, חשוב עוד נדבר על זה, ואמרתי לו, הוא מקומו לא כאן, שים אותו, שלח אותו לארץ, למתקן החקירה. כך זה נראה, אתם רואים את סלאח בצד שמאל ברכב שמוביל אותו לישראל, בצד ימין תמונה קצת יותר מאוחרת וקצת יותר טובה כמובן, ככה הוא נראה בזמן השבי שלו. הגיע לארץ ועל ההמשך אנחנו נדבר. מי זו הנסיכה? על הנסיכה אני אתן לדבר למי שהיה באמת חברה טוב במשך הרבה שנים, ידידי ארלה, בבקשה. טוב, א', שלום לכולם, לפני שנגיד על הנסיכה, אני רוצה רק להוסיף שסלאח שהיה מפקד האשבל, כמו שדדי אמר, הוא בעצם האשבל שאנחנו קראנו להם ילדי ה-RPG, בערבית אשבל זה גורים של עריות, ולכך הם נקראו, והוא בנה את כל הארגון הזה של האשבל, על פי ספר באנגלית שהוא מצא על הגדנה בישראל. בכלל, הוא העתיק הרבה דברים מאיתנו. דינה עבד אל-חמיד אל-עאום, אשתו הראשונה של המלך חוסיין, והם ביתו הבכורה, עליה, גם הסבתא של נכדו הראשון של המלך, נולדה ב-28, שייכת למשפחה האשמית, אותה משפחה שסולקה
על ידי שושלת אבן סעוד מסעודיה ב-1922. חלק מהמשפחה קיבלו ממלכות בירדן ובעיראק, חלק אחר של המשפחה האשמית מצא מקלט מדיני בקהיר, היא שייכת לאותו חלק של המשפחה שמצא מקלט מדיני במצרים, והיא כבר נולדה במצרים, במקרה באלכסנדריה. הסבא שלה, השריף אל עון, והסבא של המלך חוסיין, המלך עבדאללה הראשון, היו בני דודים. היא התחתנה עם המלך חוסיין בשידוך בתוך המשפחה בשנת 55, היא הייתה מבוגרת ממנו בשש שנים, שנתיים אחרי הנישואים ואחרי שנולדה ביתם הבכורה עליה, האימא של חוסיין, המלכה זן, דאגה לכך שהמלך יגרש אותה, גם מכיוון שהיא רצתה יורש עצר ולא בת, וגם בלידה של עליה היו סיבוכים והם ידעו שדינה לא תוכל ללדת יותר. היא פגשה את סלאח באיזה אירוע התרמה לתורת הפלסטינים ב-68, היה לה גם בית בין השאר גם בלונדון, ובאמצע אירועי ספטמבר השחור, כשסלאח מפקד על עמדה שמפגיזה את ארמון המלך מאחד הערים מסביב לאמן, הביאו את הכלה והם התחתנו שם. אגב, בסוגריים, סיפור קצת מצחיק, כשהביאו את השייח הראשון לערוך את טקס הנישואים בעמדה של פתח באותו הר, השייח ראה מי הקלה, ברח. הביאו שייח אחר, ראה מי הקלה, התעלף. את השייח השלישי, כבר החברים בפתח חטפו בצורה מסודרת. כאשר אשף פתח עבר בסוף אירועי ספטמבר 70 מירדן ללבנון, היא עברה עם סלאח ללבנון, היה להם בית מאוד יפה בצידון וחיה איתו בלבנון כל השנים, כשהינה הוונדה בין לבנון, מצרים וירדן ואנגליה, לונדון, ב-14 ביוני, אחרי שצהל, ערב לפני שצהל נכנס לצידון, היא מונית עזבה דרך דמשק ולא ידעה שבעלה נתפס על ידי כוחותינו. עד כאן בינתיים. וזוהי דינה. כן, זוהי דינה. זוהי דינה, אישה ללא ספק אישה יפה. זוהי דינה בתקופת מלכותה, והנה עוד תמונה אחת, וזהו בעצם הזוג המלכותי, המלך חוסיין, דינה ועליה. אז יש לנו את סלאח אצלנו, אנחנו יודעים שהוא נשוי לדינה, ואנחנו שואלים את עצמנו מה אנחנו עושים עם האוצר הזה, כן. סלאח הוא לא נכס מודיעיני, לבנון כבר נכבשה, המחבלים נקפו, ברחו, אין כבר עניין כל כך במודיעין שלו, הוא אי שיחה מרתק, הוא באמת, גם אני, גם אחרים שפגשו אותו, באמת, האיש מרתק, אינטליגנטי מאוד, מדבר אנגלית, ערבית כמובן, אבל מה אנחנו עושים איתו? עלו כל מיני רעיונות, אחד הרעיונות שהיו, היו אולי נעשה לו משהו בנושא יחסי הציבור של ישראל, נראיין אותו לרדיו, לטלוויזיה, כי הוא דיבר על שלום כל הזמן, הוא דיבר על זה שצריך למצוא דרך לשלום. אמרנו, בואו ננסה לעשות את זה. גלגלתי את זה כלפי מעלה, ואז את מי אני מקבל? אני מקבל את ארלה ברנע. ארלה ברנע היה גם איש מילואים שלנו, ולכן כשארלה נשלח אלינו, קיבלתי אותו בשמחה רבה, ואמרתי לו, הנה, האיש שלך, ארלה, ספר לנו על הפגישה הראשונה שלך עם סלאח תעמרי. אני באתי לפגוש את סלאח לרבע שעה, כי עשיתי חשבון מה כבר שבועי יכול להגיד לרדיו, משהו שגרתי לגמרי. באתי לרבע שעה, נשארתי בפגישה הראשונה 8 שעות. התיאור המלא של הפגישה הראשונה מופיע בפרק הראשון של הספר שכתבתי לפני הרבה שנים, ללכת שבי. שהוא חלק מהסיפור פה. אני חושב שהדבר ששבר את הקרח בינינו היה שכאשר שאלתי אותו על ההיסטוריה שלו בפתח והוא הגיע
הגענו ל-21 במרץ 1968, הקרב בקרמה, נתתי מכה במוכן ואמרת לו איפה היית? ב-21 למרץ 68, מה זאת אומרת? אני הייתי המפקד של כוח הצבאי של פתח בקרמה. ואז הכל בבת אחד חזר לי, כי 14 שנים קודם, אני כאיש היחידה ישבתי בזחלם של מי שהיה אז מגד 890, דן שומרון, עם רמקולים גדולים שהתקלנו על הזחלם הזה. אני ידעתי על קיומו של מפקד פתח בקרמה ששמו הפרטי היה סלח, לא ידענו שם משפחה אז, ואני הרבה פעמים קראתי לו ברמקול לצאת ולהסגיר את עצמו, וכשאמרתי לו שגם אני הייתי בקרמה, אז פתאום השיחה בינינו הייתה בערבית, פתאום הוא עבר לאנגלית במבטא מאוד אוקספורדי, ואמר לי, God damn it, I think that somewhere in the back of my mind, I remember your bloody voice. למי שלא מבין, הוא הכיר את הקול שלי, כי הוא לא ראה אותי, אבל אז הוא הוסיף ואמר, שיש לי מזל, כי אם הייתי נכנס באותו יום לכוונת שלו, אז לא הייתי נשאר בחיים. אמרתי לו, יש לך גם אתה מזל, כי אם אתה היית נכנס לכוונת שלי, גם אתה לא היית נשאר בחיים. האיש היה מרתק מהרגע הראשון, פרובוקטיבי מההתחלה, היה ברור לגמרי שהוא עושה פרובוקציות. הסיפור של ראיון לרדיו נותר בצד ונערך רק בסוף בסוף. To make a long story short, בסוף המפגש בינינו הוא סיפר לי על אשתו, ונתן לי את מספר הטלפון של הבית שלה בקהיר, ואמר שהוא לפי דעתו היא צריכה להיות שם. אמרת לו, איך היא תדע שזה באמת ממך? אז הוא אמר, תמסור דרישת שלום לפנלופה, היא כבר תבין הכל. וזאת הסתיימה הפגישה הראשונה. אני לקח לי בערך יומיים או שלושה למצוא אותה, כי היא לא הייתה בבית בקהיר, ואחותו שהייתה שם אמרה שהיא נסעה לאיזה גיס אחר שהיה בקורס פתח בצבא היוגוסלבי בבלגרד, נתנה לי מספר בבלגרד, חיפשתי אותה בבלגרד, בבלגרד נתנו לי מספר בלונדון, ככה הלוך וחזור. אחרי יומיים היא בעצמה צלצלה אליי מלונדון, ובשיחה הראשונה בינינו מסרתי לדרישת שלום מבעלה, ואז בשיא התמימות היא שאלה אותי אם היא תוכל לבקר אותו. אני די צחקתי, כי האיש ישב במתקן מסווג אצלנו, והיא מלכת ירדן והמלחמה בלבנון עוד נמשכת, איך היא תוכל לבקר אותו? אבל אמרתי לה, את יודעת מה? אני אברר ואני אודיע לך. ובתום השיחה הזאת צלצלתי לגדי. אז הרב עלה מתקשר אליי ומספר לי, אחרי שאמרתי לו, השארתי לו, תחפש את דינה. בשלב הזה לא ידענו, כמו שאמרתי, לא ידענו מה אנחנו עושים עם דינה, אבל אמרתי, מה יכול כבר להיות? בואו ננסה להגיע לדינה. ואז הוא אומר, הוא גם דיבר עם דינה, וגם דינה רוצה לבקר. עכשיו, דינה היא מלכה. היא שייכת לבית המלוכה, למרות שהיא גרושתו, אבל היא עדיין גם, כשהיא באמן, אז היא גם בארמון, ויש לה גם את הבית שלה בקהיר. ומה אנחנו עושים? הייתה התלבטות אם לאשר או לא לאשר את ההגעה שלה. בסופו של דבר צריך לזכור, אנחנו ב-82, אין לנו הסכם עם ירדן, יש לנו יחסים מתחת לשולחן עם ירדן, אבל אמרנו, אין לנו מה להפסיד, בואו נביא אותה. עשינו את כל הסידורים הנדרשים כדי להביא אותה. הגברת עלתה על מטוס אל על עם דרכון שהיא קיבלה ישראלי, לבדה, ופה צריך לזכור, כי ככה זה יהיה גם הרבה בהמשך. הגברת באה לבדה, בלי ליווי, כמו שהיא עולה על מטוס ישראלי, מאוד מודאגת בדרך במטוס שמישהו יכיר אותה ויזהה אותה, אחרי הכל היא דמות ידועה, אבל
הנה באה המלכה, והיא מגיעה לשדה התעופה, אנחנו כמובן מורידים אותה בנועל מיוחד, ולוקחים אותה, היא באה במטוס של אל על, ב-26 לאוגוסט, זמן קצר אחרי שהכל מתחיל, עם ארוגת גבינה לסלח ולארלה, ארלה יספר, זו הייתה המשימה שלו לדינה להביא את ההוגה מהמעדניה של לואיז בלונדון. לא, כי סליחה שאני... תכף ארלה, אני אתן לך לדבר. אוקיי. מהמטוס אנחנו לוקחים אותם למלון בהרצליה, מביאים את סלח ממתקן החקירות, מאובטח כמו שצריך, אוזניים לכותל נקרא לזה, לא נדבר על זה יותר מדי, אבל בסופו של דבר הייתה פגישה נרגשת בין האנשים, בין הזוג הזה, שלא ראה את אחד את השני כבר כמעט חודשיים, וכאן אנחנו מתחילים בעצם כבר את הקשר המשותף של שניהם. ארלה, תמשיך לספר על הפגישה הראשונה. אולי מילה רגע על העניין עוגת הגבינה, כי כשהייתי, לפני שיצא לדרך לארץ, שאלה אותי אם אני רוצה שתביא לי משהו בלונדון, מלונדון. אמרתי לה שאני מכיר קונדיטוריה בפינצ'לי רוד של יהודים שנקראת לואיץ, שיש להם את העוגות גבינה הכי טובות שאכלתי אי פעם, אז, וזהו, לא אוספתי, אז היא אמרה, טוב, אני אביא אחד לך ואחד לסלח. הגיע עם מזוודה מלאה, כל מיני צעצועים אלקטרונים לסלח, היא ירדה מהמטוס, אני חיכיתי לה, מסתבר שבאותו מטוס, באותה טיסה גם היה אריק שרון, באותה טיסה, שהיה שר ביטחון, הגיע מאיזה פגישה באירופה, והיא זיהתה אותו, הוא לא זיהה אותה. כשאמרתי לה, תני לי את הדרכון שלך, אז היא בטעות הוציאה לי דרכון דיפלומטי ירדני אדום, ואני רואה כתוב על זה, Her Royal Highness, Princess Dina, עבד אל חמיד, אמרתי לה, לא את הדרכון הזה, כי היא קיבלה דרכון ישראלי, כמו שאתם רואים, תחת השם דינה כהן, והבאנו אותה למלון בהרצליה. סלח הגיע למלון קצת אחריה, וכשהיא נכנסה למלון, החדר במלון, דבר ראשון הרימה את הטלפון, וצלצלה למלך חוסיין להודיע לו שהיא פה. כשסלח הגיע, הדבר הראשון שהוא עשה, הוא לקח ז'קט שהיה לו, ותלה על המראה, ובגלל זה לא שמענו ולא ראינו הרבה, וסיפור אוזניים לכותל. אחר כך בדיעבד הוא סיפר לי שהוא הבין שכנראה רוצים לראות אותם, שניהם נכנסו למיטה, התכסו בשמיכה, פתחו רדיו בווליום הכי גדול שיוכלו, וככה הם דיברו. זה היה בערב, למחרת הם היו אצלנו בבית, הייתה לי אז ילדה, תינוקת קטנה, בת שנתיים, שישבה על הברכיים של סלח, כל המפגש הזה, הוא היה גם בבית שלנו עוד קודם לכן, כי קיבלתי אישור להוציא אותו מדי פעם, מהכלא שהוא היה בו, אבל מכאן גדי אתה תמשיך. הגיע, כאמור, ארלה גם לקח אותה ואותם לביקורים בארץ, חלק מהחינוך מחדש, אבל חלק מההכרה וחלק ממה שהם רצו, כי את יד ושם, ארלה ביקש סלח להיות ביד ושם. הוא ביקש את יד ושם, כשאני קיבלתי אישור להוציא אותו, שאלתי אותו לאן אתה רוצה ללכת ואת מי אתה רוצה לפגוש. אמר לי, אני רוצה לפגוש בן אדם שעבר את השואה וחי את חוויית השואה עד היום, אני רוצה לבקר ביד ושם, ואני רוצה לפגוש את עמוס עוז, כי קראתי את ספריו באנגלית. ולכן אני לקחתי אותו לעמוס עוז, היינו אצלו בקיבוץ חולדה, היינו אצלו, אחר כך גם נסענו והיינו בביקור מאוד קשה ביד ושם, גם הביקור בחולדה לא היה פשוט עם עמוס עוז, שהוא הכניס אותנו בשעת צהריים לבית הילדים בקיבוץ בחולדה, וסלח ישר אמר בכל רם את מה שהראש של כולנו חשב, אתם בטח מסתכלים עליי איך אני המחבל
הורג ילדים קטנים שתמימים כאלה ששוכבים לישון בצהריים בקיבוץ. אצל אבא קובנר הייתה פגישה לא טובה, זאת תמונה שהצלמנו בקיבוץ עין החורש, קיבוצו של אבא קובנר, הפגישה לא טובה, כי סלח ניסה להסביר לאבא קובנר, שהמחנה, הוא כבר היה אז באנצר, שמחנה השבועים באנצר, זה משהו כמו שדומה לשואה, ואבא קובנר על זה לא יכול היה לסלוח לו. היה איזה אינצידנט אחר שהוא סיפר לו שאבא קובנר דרך נציגי מפ"ם בכנסת עשה שאילתה לשר הביטחון שקשור במכלאה שגדי הזכיר אותה בצידון, אבל בסך הכל הביקור בעין החורש, השיחה הייתה מרשימה. מה שהכי משך את תשומת ליבי זה כשנכנסנו לבית של אבא קובנר ואשתו, דינה לא התיישבה על הספה, היא ישבה על הרצפה, על השטיח, כי ככה היא רגילה כבדואית, והיא קלפה תפוז ואכלה גם את הקליפה. זה מה שאני זוכר מהפגישה הזאת. אז ארלה, רק סליחה שני אחת. ארלה, כשאתה מדבר, דבר בבקשה יותר קרוב למיקרופון, כי הקליטה ממך לא כל כך טובה. אוקיי. תודה. אוקיי, okay, אז אנחנו רואים את ארלה ואת סלח, אתם רואים, הם שניהם היו צעירים ויפים, ונוצר ביניהם קליק, כפי שאנחנו רואים, נוצר ביניהם קליק מההתחלה, גם ביניהם וגם הם, ארלה ואשתו עמליה ודינה וסלח, נוצר פה איזשהו מרובע מעניין, שכמו שאמרנו, קודם, אנחנו לא יודעים עדיין מה לעשות איתו. אנחנו לא יודעים מה לעשות איתו, כי בינתיים דינה נסעה, סלח חזר לכלא. בינתיים אנחנו בלבנון, ויש לנו מלחמה בלבנון. המחבלים של ערפאת עזבו את ביירות. ברביעי לספטמבר קרה אירוע שמשפיע עלינו בהמשך כמובן, והוא 8 נחלאים נפלו בשבי בלבנון בידי המחבלים. נפלו בידיים של פתח, ואחר כך חלק מהם הגיע לג'יבריל. זה עדיין לא מתחבר לנו, לאירוע שלנו, של דינה וסלח. ואנחנו בעצם עסוקים בלבנון, תזכרו, יש לנו מלחמה בלבנון, בשיר ג'ומאל נבחר, בשיר ג'ומאל נרצח, סברה ושטילה. המלחמה נמשכת. וב-29 ספטמבר, לכאורה, המלחמה הזו באופן רשמי נגמרה, יש לה עוד 18 שנים, ועכשיו בעצם רק מתחילים לחלק את האותות לכל מי שהיה בלבנון, מ-29 ספטמבר 1982, ועד הנסיגה בשנת 2000. כך שאנחנו עסוקים בענייננו, סלח נמצא בכלא, דינה חזרה לאירופה, אנחנו לא בדיוק יודעים איפה היא, ומבחינתנו זה לחם ששלחנו על פני המים, ועדיין איננו יודעים לאן אנחנו הולכים מכאן. ואז במוצאי יום כיפור מגיע טלפון מפתיע. ארלה, ספר לנו על הטלפון. בדרך כלל, כמו שכולם יודעים, הטלפונים ביום כיפור בארץ לא עובדים. אבל בבית שלי ברמת השרון פתאום צלצל הטלפון ביום כיפור. הייתי בטוח שקרה משהו, הייתי אז כתב ברדיו גם, והייתי בטוח שקרה משהו ביטחוני, ולכן הטלפון מצלצל. זה הייתה תמיד התחושה בימי כיפור מאז יום הכיפור. דינה הייתה על הקו. והיא אמרה לי, תשמע, אני לא ידעתי איך להודות לכם. ושמעתי שחיילים שלכם נפלו בשבי אשף, אז החלטתי לנסות להגיע אליכם, אני יודעת שגם להם יש אימהות, ואותה טובה שעשיתם לי, אני רוצה לעשות לאימהות שלהם. נסעתי, נפגשתי עם ערפאת, נפגשתי עם זה, הגעתי אליהם, במקום השבי שלהם, בבקעת הלבנון, והקלטתי אותם, את כל השישה, מתוך
שמוסרים דרישות שלום, ומתחילה להשמיע לי בטלפון, אני שומע קליק של טייפ, ואני שומע, נניח, שלום אמא, שלום אבא, כאן דני גלבוע, דרישת שלום, הכל בסדר, אנחנו בריאים ושלמים וכן הלאה. ככה אחד אחרי השני, שישה מתוך אותה שמונה לחיים, שנחטפו מהמוצב בחרטון בספטמבר 82, כשהם השישה מספרים לה כבר, שהשניים הנוספים, באמצע הדרך מקום החטיפה למקום השבי, עברו לאיזה אמבולנס של הארגון של אחמד ג'יבריל. כמובן שמיד אחרי השיחה הזאת היה טלפון לגדי, ולמחרת גדי שולח אותי עם עוד קצין מהיחידה ללונדון. בסופו של דבר נפגשנו עם דינה בלונדון, אני יכול פה לספר שהפגישה הייתה בסוף, לא כמו מתוכנן, אבל הייתה בעניין שגרירות ישראל בלונדון. גם הירדנים היו בסיפור הזה, הגיע גם עם עליה, הבת שלה, שהייתה אז בלונדון. אז גם הירדנים היו בסיפור, וכשכל פעם שעליה באה ללונדון, יש לה גם מאבטח שומר ראש של המודיעין הבריטי. אנחנו ארגנו את הפגישה באמצעות המוסד, כמובן, השלוחה בלונדון, וקיבלנו ממנה את הקלטת. אנחנו הבאנו את הקלטת חזרה לארץ, עכשיו אתם יכולים להבין מה קורה לי ככתב, כעיתונאי, שיש לו סקופ ענק בבטן, כי עד אז הרי לא ידענו בכלל איפה השמונה האלה נמצאים. ידענו שהם נחטפו, אבל לא ידענו לאן. סקופ ענק, ואני לא יכול לשדר כלום, כי אסור. אז יש לי את ההקלטה, אבל אני לא יכול לשדר שום דבר. אבל מכאן כבר גדי ייקח את הסיפור, כי הכל כבר התנהל אז לפי הוראות שלו. אז כאמור, יש לנו ביוזמה של דינה, יש לנו ביד עדות ראשונה, עדות אמיתית, כי זה עמדות, זה הקלטה. מה שלא קורה לנו הרבה פעמים בסיפור של שבועים, יש לנו עדות הקלטה של שישה מתוך השמונה, שמדברים בכולם, השמענו את זה למשפחות, המשפחות התרגשו מאוד וזיהו אותם, כמובן לא סיפרנו להם באותו יום איך זה הגיע אלינו, והבנו שיש לנו כאן ערוץ חדש, מכיוון שכדי לפגוש את השמונה האלה, היא הייתה צריכה לדבר עם ערפאת, והיא דיברה עם ערפאת, ועם אבו ג'יהאד, שהיה סגנו של ערפאת, שבעצם היה אחראי להחזיק את השבועים האלה. היא גם ניסתה לדבר עם ג'יבריל, שידע שנמצאים אצלה. כך שידענו שיש לנו עכשיו כבר משהו אחר. יש לנו ערוץ, יש לנו כיוון, ואנחנו נכנסים בעצם לסוג אחר של פעילות. רק בשביל האילוסטרציה, זה אלה השישה, זו תמונה יותר מאוחרת, אבל זה ששת החבר'ה שהיו אצל פתח, אותם שישה נחלאים, פה הם נראים בפגישה עם הצלב האדום, מלובשים יפה, מעשנים סיגריות, לא בדיוק כך היה מצבם כל הזמן, אבל דינה, כמו שאתם אפשר לראות כאן, היא פגשה כל אחד ואחד מהם, ודיברה עם כל אחד ואחד מהם, והיא קליטה אותם. הבנו שיש לנו בעצם פוטנציאל למסע ומתן עם הפלסטינים. המשימה, אני כבר באותו זמן הצטרפתי לצוות המסע ומתן, שניהל את נושא השבועים. בראש הצוות עמד ראש אקה, ומעליו מונה ממונה מטעם שר הביטחון, בתקופה ההיא זה היה אריה מרינסקי, עורך דין, נאמנו של ארנס, גם כן מהמשפחה הלוחמת, איש עם הרבה מאוד ניסיון, קשוח מאוד, והמשימה הייתה לאמת ששני שבועים אצל ג'יבריל, ולפתוח במסע ומתן עם אשף על כל השמונה. זאת אומרת, מדינת ישראל בשלב הזה אומרת, אני רוצה את כולם.
ואשף, אתה תביא לי את כל החבורה. דינה מגיעה לכאן לעוד שתי פגישות, ב-27 למרץ וב-24 לאפריל, זה כבר פגישות מספר 2 ו-3, שאנחנו מביאים אותה לכאן. מרינסקי, שאמרנו שהוא מנהל המסע ומתן, נפגש איתה בפעם הראשונה. כמו שהוא בא, איך הוא אמר, אז כתבתי את זה פה, כי ככה הוא אמר, היא פחות יפה ממה שתיארתי, אבל מאוד אינטליגנטית. שני האנשים האלה, מאוד משכילים, ישבו וציטטו אחד לשני סונטות של שייקספיר. היה ביניהם דו שיח מדהים. אבל הוא היה קשוח, ואמר, אני רוצה אותך, אני רוצה את השבועים, את האנשים שלנו, את השבועים שלנו בחזרה. ותוך כדי, מההיכרות הזו, ואחרי שהוא גם, יותר מאוחר, גם הכיר את סלאח, הוא בעצם אמר לה, את תהיי המתווכת במסע ומתן. עכשיו לזכור, בתקופה הזו כבר היה צלב אדום, היה קצת מגעים, היו גם אוסטרים, היו גם כל מיני אחרים שהסתובבו סביב הנושא הזה. מדינת ישראל כמו תמיד פונה לכולם. ומדינת ישראל דרך מרינסקי בעצם אומרת שדינה עבד אל חמיד, גרושתו של המלך, היא מבחינתנו המתווכת. היא יוצאת, אחרי הפגישות האלה, היא יוצאת לחזרה לאירופה, פוגשת גם את ערפאת וגם את ג'יבריל, ושניהם בעצם נותנים לה את ההכשר מבחינתם, שהיא המתווכת. אז היא הופכת להיות המתווכת הבלתי רשמית של המסע ומתן, החלק הרשמי ממשיך להתנהל, באמצעות הצלב האדום שלא מצליח. מי שמצליח להביא תמונות ומי שמצליח להביא הקלטות, זו דינה ולא המערכת הפורמלית. בקטע הזה גם יש פה כמה דרמות מקומיות, ניתן לארלה להוסיף את החלק שלו על הפגישה השנייה והשלישית ועל האירועים שלו עם מרינסקי. ארלה, בבקשה. טוב, כמו אנחנו במפגש של הבאנו איתנו, לא שומעים אותך טוב, אבל אני אומר שפגשנו את דינה בלונדון, שומעים טוב? כן. כשפגשנו את דינה בלונדון הבאנו איתנו תמונות של 13 שבועים ונעדרים שהיו אז לצהל בלבנון, שחלקם ידענו גם שבועים אצל הסורים, וביקשנו ממנה על התמונות לזהות מי הם השישה שהיא פגשה בשבי של פתח, והיא זיהתה את השישה ואמרה את שמותיהם והכל היה נכון. אז אנחנו ביקשנו ממנה שתנסה לראות אם היא יכולה להקליט גם את השניים הנוספים שהיו אצל ג'יבריל, אני לא אלאה אתכם, ג'יבריל די שיגיע אותנו באמצעותה במשך כמה חודשים, הלוך חזור עם כל מיני בקשות ותלונות וכן הלאה, אבל בסוף יום אחד היא צלצלה ואמרה שהיא פגשה את שניהם, את יוסקה גרוב וניסים סלם, שני הנחלאים הנוספים שהיו בידי ג'יבריל בדמשק. הבאנו אותה לארץ, ועשינו איתה עוד פעם את אותו סיפור של זיהוי תמונות מי השניים. ארלה, סליחה, ארלה, לא שומעים טוב. דבר בבקשה יותר לצד שמאל אצלך, שומעים יותר טוב. כנראה המיקרופון בצד שמאל אצלך. המיקרופון עכשיו שומעים טוב? פחות מי יותר. למה לא שומעים טוב? אני לא מבין פעם ראשונה. הלך קצת אחורה, בבקשה. עכשיו? עכשיו תנסה. 2, 3. איך עכשיו? עכשיו זה הרע במיקרו. אל תתקרב אז למחשב, תדבר כך שאתה רחוק יותר, כן. אוקיי, בסדר. הבאנו לה שוב תמונות של שבועים ונעדרים, רשימה, את כל התמונות של השבועים והנעדרים. אמרנו לה, זה היה במלון בתל אביב, תראי לנו, בבקשה, מי זה ניסים סלם
ויוסקה גרוף, שאת פגשת אצל ג'יבריל בדמשק. הוא לא נתן לה, היא טענה שהוא לא נתן לה להקליט אותה. ללא איסוס היא שמה את האצבע על התמונה של יוסקה גרוף. וללא איסוס, אמרנו, ומי זה ניסים סלם? שמה את התמונה, את האצבע על התמונה של חזי שי. חזי שי נפל בשבי ביוני, כמובן, בקרב סולטן יעקוב, ומבחינת מדינת ישראל חזי שי היה נהדר, שמקום קבורתו אינו ידוע. אנחנו לא ידענו שחזי שי נמצא בידי ג'יבריל. אבל היא התעקשה שהתמונה שהיא, שאנחנו שואלים אותה מי זה ניסים סלם, היא מראה לנו את התמונה הזו, זאת אומרת זה ניסים סלם, אבל זו הייתה התמונה של חזי שי. ביקשנו מאקה נפגעים להביא לנו תמונות של כל האנשים האלה, גם תמונות פרופיל, לקח שעה שעתיים, הגיעו תמונות פרופיל, עוד פעם, מי זה יוסקה גרוף? הצביע על יוסקה גרוף. מי זה ניסים סלם? הצביע על התמונה של חזי שי, שהיה נהדר. וככה היא עשתה כמה וכמה פעמים, בסוף הביאו את ההוא מהמשטרה שעושה קלסטרון, והוא יושב ושואל את דינה, החזי שי, הניסים סלם הזה שאת פגשת, איך הגבות שלו, איך העיניים, איך האף, איך הסנטר, איך ה... זה, הוא בונה קלסטרון, מסתכלים על הקלסטרון, היא מתארת את חזי שי. בלילה מזמינים אותי לישיבה במשרדו של עורך דין אריה מרינסקי בשדרות רוטשילד, בשעה 3 בלילה. עורך דין מרינסקי קם וכל הקודקודים נמצאים שם, וגם גדי שם, ועורך דין מרינסקי אומר, הגיע הזמן שאנחנו נודיע להורים של יוסקה גרוף וניסים סלם, שהם גם לא בחיים. דינה לא ראתה אותם, היא משקרת כמו כל הערבים. זה הכל עוד לפני מה שגדי סיפר לכם עכשיו. אני ביקשתי את רשות הדיבור, ואמרתי לעורך דין מרינסקי, שאני מאמין לדינה. ואם אני מאמין לדינה, לדעתי יש פה מסר מג'יבריל שהוא מחזיק אצלו את חזי שי. מרינסקי אומר לי, איך אתה מגיע למסקנה הזאת? אמרתי לו, אחת משתיים. או שג'יבריל יראה לדינה את חזי שי האמיתי, ואמר לה, זה ניסים סלם, זה מה שהיא יודעת, זה מה שהיא מראה בתמונו. או לחילופין אמרתי, הוא הראה לה תמונה של חזי שי. והוא אמר לה, אם היהודים ישאלו אותך, מי זה ניסים סלם, תצביע על התמונה של חזי שי, כדי שהיהודים ידעו שחזי שי נמצא אצלי. זה המוח של ג'יבריל. אומר לי אריה מרינסקי, תראה מר ברנע, אתה כנראה מתעסק עם ערבים יותר מדי שנים, ונהיה לך דמיון מזרחי כמו להם. בנקודה הזאת אני קמתי ויצאתי מהחדר. כי הוויכוח היה אם להביא בבוקר את צלח מאנסר או לא, כי דינה, שהיא נשארה אצלי בבית בשלוש בלילה, אמרה, אם לא מביאים את צלח בבוקר, אני לא יכולה להמשיך. אני פרשתי, הלכתי הביתה, ב6:15 בבוקר, גדי זוהר צלצל אליי, ואמר לי, ב7 מביאים את צלח במסוק מאנסר. It's all yours, גדי. תודה. אז אלה היו חלק מהדרמות שהיו שם, היו גם דרמות, ואין שום ספק שערלה ההיכרות שלו עם הערבים, וגם ההיכרות עם דינה. יש גרסאות שונות, גם מרינסקי כותב אחרת על האירוע הזה, אבל התוצאה הייתה שאני קיבלתי פקודה להוציא את ערלה מהמשחק. ולא הייתה ברירה, הוצאתי את ערלה במשחק, אבל לא התנתקתי מערלה אפילו לא רגע במשך כל ההמשך, וגם ערלה נשאר ברקע של הפעילות הזו גם בהמשך הדרך. אז אמרנו, יש לנו מתווכת, ומתפתח איזשהו סוג של מסע ומתן. אני אומר סוג כי זה עדיין לא מסע ומתן, הוא לא פורמלי, אבל כאמור יש הסכמה
גם של ערפאת וגם של ג'יבריל, של הצמרת שהיא מנהלת את המסע ומתן, היא באה לעוד שני ביקורים רצופים, בשליחות של ערפאת ואבו ג'יהאד, השליחות היא אלינו והשליחות היא לאנסר, מכיוון שמבחינת ערפאת ואבו ג'יהאד וג'יבריל, יש להם שם, אני לא יודע אם כולם מכירים, אני חושב שהקהל הזה מכיר, אבל באנסר היו בין 5,000 ל-10,000 איש בזמן נתון. רובם כאלה שלא ידענו מי הם ומה. חלק ממה שאנחנו עשינו כיחידה שם היה לנסות ולמיין את האנשים ולדעת מי ומה. אנשים, צהל אסף חשודים לאורך כל הדרך במלחמה הזו, ואת כולם בסוף שלחו לאנסר. למה לאנסר? כי לא רצו להביא אותם לארץ. למה לא להביא אותם לארץ? כי בארץ כבר צריך להכיל עליהם כל מיני חוקים שישראל מחויבת. ככה הם נשארים בשטח הכבוש. נוצר שם מחנה ענק, דחוס, תוסס, ובאיזשהו שלב, אני אספר את זה בשם ארלה כדי שנוכל להמשיך, באיזשהו שלב סלח, כבר לא, הוא כבר היה במצב בדכדוך מאוד עמוק ואיים בעצם להתפטר. אני מקבל טלפון מארלה באמצע הלילה, הוא בא אליי עם איזה מעטפה, עם מכתב שכותב סלח, שהוא מאיים להתאבד. אני מחליט שבשבילי זה מיותר, מה שנקרא, ואני שולח אותו לאנסר. מיד כשהוא מגיע לאנסר, הוא הופך להיות מפקד אנסר מטעם המחבלים. מטעם כל העצורים שיש שם, מכל הארגונים. הוא עומד בראש הוועדה, שהיא הוועדה שמנהלת את אנסר, מול מפקדת המפקדה של אנסר, שהיא מפקדה של המשטרה הצבאית, יחד עם סיוע שלנו במקום. וכפי שאמרנו, אנחנו מתחילים לנהל איזשהו סוג של מסע ומתן. יש צוות מסע ומתן ישראלי, הנציג הרשמי של אמן הוא קוטי מור, לימים תת-אלוף. ואני נמצא שם יותר בגלל כל הקשר שלי סביב הנושא הזה של דינה וסלח והפעילות שלנו בלבנון. היא ממשיכה לנסוע הלוך וחזור, היא מעבירה מכתבים, היא מקבלת מכתבים. סלח לוחץ מאוד על ערפאת ועל אבו ג'יהאד, כתבתי כאן את המשפט הזה, אתם מתנהגים כמו מי שאיבד גמל ומבזבז זמן לחפש את הרסן, זה פתגם ערבי, אתם מבזבזים את הזמן, צריך לשחרר, אנחנו נמצאים כבר במאי, עוד מעט שנה מתחילת המלחמה. מרינסקי עולה לאנסר, פוגש אותו, את סלח, מתרשם ממנו מאוד, ועושים איזה ניסיון לשחרר קצין, לשלוח אותו, זה לא כל כך עובד. ואנחנו בעצם המשימה שלנו זה לגרום לכך שיתחיל המסע ומתן. כפי שאמרנו וציין גם ארלה, בינתיים נוצר קשר והיא פוגשת גם את סלם וגם את גרוף, אלה שני העצורים, שני החיילים שהיו עצורים אצל ג'יבריל. יש פה תמונה מאוחרת מהתקופה של אחרי השחרור, כבר רואים את דינה כבר זה כמה שנים אחרי זה, אחרי שיוסקה גרוף שוחרר, הוא ביקש לפגוש את דינה והוא פגש אותה. אבל נחזור בחזרה לסיפור שלנו. אנחנו לוחצים להתחיל מסע ומתן מסודר. הזמן חולף, אנחנו כבר שנה אחרי פרוץ המלחמה, יש לנו שבועים שם, הם פחות משנה שם. דינה באה שוב לביקור, שימו לב לקצב הזה, היא באה כל חודש, היא באה לביקור, לפעמים פעמיים בחודש, כל פעם באותה פרוצדורה, היא מגיעה, עולה למטוס של הלל, עם דרכון שהיא מקבלת, נוחתת, מגיעה לפגישות, לפעמים עם סלח, לפעמים בלי סלח. ביוני, אנחנו כבר מביאים את סלח ואת דינה לדיון ארוך, איך אנחנו מתקדמים, כאשר אחת הבעיות שלנו הייתה בכלל לדעת מי זה הג'יבריליי, בתוך כל הערימה הזו של אנסאר. סלח לוקח על עצמו את המשימה הזו, והוא בעצם כבר מתחיל לבודד את הג'יבריליים ולסמן את הג'יבריליים, כי נוצר כאן מצב שאנחנו, ישראל, רוצה את כל השמונה. ערפאת רוצה רק את השישה, כי יש לו קשיים עם ג'יבריל. ג'יבריל אומר,
שהוא רוצה גם כן את כולם, אבל הוא בעצם כל הזמן מקשה עלינו, על ערפאת, והמשא ומתן לא מתקדם. באחת הפעמים הבאנו את סלאח לצפת, אני יצאתי לשם לפגוש אותו, קיימנו משם שיחה עם נביל רמלאווי, שהוא הנציג של אש"ף. זאת אומרת, יש מצב שבו דינה מצד אחד לוחצת על אש"ף, סלאח מצד השני לוחץ על אש"ף, כדי שאנחנו נוכל להתקדם ולהגיע לאותו מסע ומתן מסודר שאנחנו רוצים. בתחילת אוגוסט, דינה לוקחת יוזמה, שוב ביוזמתה, נוסעת לכינוס של הוועד הפועל של אש"ף בתוניס. אף אחד לא הזמין אותה, אבל זו דינה. לדינה לא אומרים לא. היא גם הייתה מאוד נחושה בכלל. היא נסעה לכל מקום בעולם ועשתה קשר עם כל מי שרק אפשר כדי לצורך העניין לשחרר את בעלה, את סלאח, אבל היא הרגישה גם מחויבות לכל השמונה שלנו, ובהמשך ידענו שיש גם את חזי, אבל היא עדיין לא היה לנו אישור לחזי שי. היא נפגשה עם כולם, היא דיברה עם כולם, הם המשיכו לומר לה שהם רוצים, מוכנים למסע ומתן, ורוצים לשחרר את כל אנסר ולשחרר את כל החיילים, ואז בעצם יש פה איזשהו טוויסט בעלילה. באחת השיחות שלה בטוניס, מישהו מבחירי ג'יבריל אומר לה שיש שמחפשים שני נהדרים של ג'יבריל שאחד מהם קרוב של אחמד ג'יבריל עצמו. היא אומרת לי את זה טלפונית אחרי שהיא חוזרת מטוניס, אני אומר אני בודק. אני אומר אני בודק, למעשה אני כבר יודע על מה שקרה שם. מה שקרה הוא שסוכנים שלנו בבירות יצרו קשר עם מורד, שהוא בן אחותו של אחמד ג'יבריל, ועם קצין נוסף מג'יבריל, ובאישור שלנו, בהכוונה שלנו, הם חטפו אותו בשיטה הלבנונית, בלבנון מכניסים לתוך הבגאז' ונוסעים, והביאו אותם לבירות, שאלו אותי מה לעשות, אמרתי תביא אותם לארץ, שאלתי את רמ"ח איסוף, את גדי אבינר באותו זמן, סיכמנו שמביאים אותם לארץ, שכחנו רק להגיד את זה לראש אמ"ן, יהושע שגיא. לא כל כך אהב את זה, אבל הבאנו אותו לארץ, הבאנו את שניהם לארץ. יש לנו נכס חדש בארץ של שניהם, והציח היה כמובן לשני הכיוונים. אחד, לדעת מה יש לג'יבריל. בעיקר רצינו לדעת אם חזי שי בידו. אנחנו ידענו כבר שחזי נפל בשבי, גילינו את זה מאוחר מידיעה שהייתה בעיתון דסטור בירדן, שפשוט לא קראנו אותה נכון בזמנו. הוא אישר לנו, הוא אישר שחזי שי הוא שם, הוא אמר ראיתי אותו, ראיתי אחד בסרבל, נתן איזשהו תיאור שאפשר להבין שהוא ממנו. הדבר השני שרצינו לעשות, זה בעצם להציע אותו לחילופי שבועים מול השבועים שנמצאים אצל ג'יבריל. הקלטנו אותו, התקשרנו לאימא שלו, שהיא אחותו של ג'יבריל, דיברנו איתה, השמענו לה את הקלטת שהוא חי, כמובן התרגשה מאוד, וביקשנו לדבר עם מר ג'יבריל עצמו. נוצר בסוף קשר איתו, ואמרנו לג'יבריל, הנה בן אחותך פה, האחיין שלך פה, חי וקיים, הנה הוא מדבר, בוא נעשה עסקה, בוא תחשוף לנו את השבועים שאצלך ואת חזי שי, ואנחנו נוכל להתקדם ולשחרר אותו. תשובתו הייתה אחת וקצרה, תשאלו את סטלין. למה סטלין? במלחמת העולם השנייה, הבן של סטלין נפל באחד הקרבות בשבי של הגרמנים. והגרמנים ניסו לעשות עסקה עם סטלין על הבן שלו. וסטלין אמר, מבחינתי הוא יכול לחזור בארון כמו כל חייל אחר. הבנו את הרמז. אבל, בכל זאת, יש לנו את האחיין ביד.
ואני דיברתי עם דינה, העברנו לה, שלחנו לה ללונדון את הקלטת של השיחה עם, של החקירה של, של מורד, של הבן האחות, ביקשנו שהיא תדבר, והצענו שהיא תדבר עם ג'יבריל, היא דיברה, היא דיברה, כמובן, היא, לא היה לה שום מגבלות, היא דיברה עם, עם האמא של הקצין הזה, היא דיברה עם ג'יבריל עצמו, וג'יבריל אמר לה, הוא המשיך להכחיש את חזי שי, אבל אמר, אני אכן רוצה להמשיך ולקיים מסע ומתן ולהחזיר את כולם הביתה. עמדנו בנקודה של איך מתקדמים מכאן. יש לנו את הקשר דרך דינה עם ראשי המחבלים. יש לנו את האחיין של ג'יבריל ביד. ואנחנו רוצים להתקדם ולהגיע למסע ומתן. ממשלת ישראל מתלבטת. ההתלבטות ברורה. זאת אומרת, כי מצד אחד מה שמסתמן הוא, שאם אנחנו הולכים רק על השישייה של פתח, אנחנו יכולים להתקדם. אבל אז אנחנו זונחים את השניים הנוספים של ג'יבריל. זו התלבטות קשה מאוד. זה מההתלבטויות הקשות ביותר שממשלה מקיימת. עכשיו לזכור, יש כבר חשיפה כמובן, יש כבר לחץ של המשפחות. מי שזוכר, הייתה אמו של יוסקה גרוף, הייתה מאוד מאוד פעילה, ממש ישנה בלשכות. ובספטמבר, ממשלת ישראל, בהמלצה של הצוות, ואנחנו כצוות התלבטנו הרבה מאוד בעניין הזה, ובעצם הנוסחה הייתה שאנחנו הולכים, ממשיכים על השמונה, לא אומרים שאנחנו מסכימים לשמונה, אבל אם תהיה הזדמנות ואם נראה שאין ברירה, אז ממשלת ישראל מסמיכה את צוות המסע ומתן להתקדם רק ולהביא רק את, רק את השישה, את השישה האלה. מה היה האינטרס של ממשלת ישראל? מצד אחד, שני דברים. מצד אחד, זה כמובן יותר טוב להביא כמה שאפשר, ואם יש קושי, אז לפחות את השישה מתוך השמונה. מצד שני גם, אנסר איקה. אנסר הייתה אז עם בסביבות 5,000, מחנה אוהלים, היו שם שריפות, היו שם מרידות, היו שם מהומות, היה לחץ של הצלב האדום להיכנס, לחשוף את המחנה הזה. המצב הזה היה מאוד, מאוד לא נוח, וידענו שבעצם אנחנו מחזיקים חבורה של אנשים שאין בעצם סיבה להחזיק אותם חוץ מאשר כדי לשחרר את שבויינו. אנחנו נמצאים כבר בספטמבר, החורף מתקרב, וכל השיקולים האלה ביחד היו בידי, בפני ממשלת ישראל, כאשר היא החליטה, החלטה לא פשוטה, להתקדם במסע ומתן, וב-13 באוקטובר יוצאת משלחת בראשות שמואל תמיר, בינתיים התחלפו, מרינסקי, אריה מרינסקי חלה, שמואל תמיר מונה במקומו, שוב הוא מונה על ידי ארנס, גם שמואל תמיר מהמשפחה הלוחמת, איש אמון, עורך דין חריף מאוד, מנוסה מאוד, והוא ניהל את המסע ומתן מהשלב שבו, ביוני, כאשר מרינסקי כבר פרש, ומשלחת יוצאת לשיחות בז'נבה בחסות הצלב האדום, שיחות קרבה, זאת אומרת, המחבלים לא הסכימו לפגוש פנים אל פנים, ואז אותה שיחות שבהם הצוות שלנו נמצא בחדר אחד, במלון אחד, הצוות של אשף נמצא במלון אחר, הצלב האדום מדלג בין שתי המשלחות, ובשיחות הקרבה האלה נוצר סוג של מסע ומתן בין שלושת הגורמים האלה בתיאור.
כך שנוצר כאן משולש, כאשר דינה היא חלק מצוות המסע ומתן הפלסטיני. היא יושבת שמה, אני מדבר איתה טלפונית מתל אביב או מביתי, אין לו שיחות בכל שעות היום והלילה, והיא מעבירה את המסרים, אני מעביר את המסרים שאני מקבל מהצוות שנמצא שם בז'נבה, מפעילים, אני מפעיל את ינקלה שיושב באנסר, והוא מפעיל את סלח, והמשולש הזה עובד במשך השיחות האלה. המסע ומתן הזה הופך להיות מסע ומתן תחת אש, מכיוון שבינתיים, מה שקורה הוא שאת השישה מעביר פתח לטריפולי. עכשיו, טריפולי נמצאת תחת אש מכמה כיוונים. אחד, למה הוא מעביר? הוא מעביר מכיוון שהסורים ופתח כבר לא חברים, והשבועים שלנו היו בבקה, בבקת הלבנון, ומבחינת פתח זה מתחיל להיות מקום לא בטוח. הם מעבירים את זה לטריפולי. בטריפולי אבל מתקיימים, יש קרבות בין פתח והסורים, וגם בתוך פתח, כי מתפצל, פתח מתפצל, ואבו מוסא מקים את פתח המתנגד לערפאת. כך שבתוך טריפולי נמצאים האנשים שלנו, אנחנו כבר מתחילים להיות מודאגים, והמסע ומתן הזה הופך להיות מסע ומתן תחת אש. ב-28 אוקטובר, אם כך, כבר כמעט שבועיים אחרי שהשיחות החלו, יש משבר. הפלסטינים דורשים דרישות שהן לא מקובלות על ישראל. סלע המחלוקת העיקרי היה בשאלה של כמה ואת מי משחררים מהכלא בישראל. אנסר הייתה די מוסכמה שאת אנסר אנחנו נשחרר, את אנסר נשחרר את הפתח ואת כל האחרים, אבל לא את ג'יבריל. פה בין השאר מי שעזר למיין את הג'יברילאים מהיתר, כמו שאמרתי קודם, זה היה סלח. סלח בשלב הזה כבר התחיל ללחוץ לשחרר לפחות את העצורים של פתח ואת כולם, ואם לא את כל המחנה, בגלל ההתנגדות של ג'יבריל. המשלחת חוזרת. מה עושים אז? מבקשים את דינה. תמיר מבקש להביא את דינה כדי לשכנע את הפלסטינים לחדש, או בעצם לקיים איזשהו דו-שיח עם הפלסטינים. דינה מגיעה לכאן, לביקור השביעי, האחרון במסגרת המסע ומתן. אנחנו מביאים את סלח מאנצר. סלח הוא מנהיג, צריך לזכור, הוא מנהיג הצירים. אנחנו צריכים לשמור שהוא יעשה את המסע ומתן, לא יישרף כמשתף, ומצד שני שיעשה את מה שהוא צריך מצד נוסף, כדי שהוא באמת ישכנע את המשלחת של אשף להתקדם. אנחנו מביאים אותו במסוק בדרך כלל, לאזור המרכז, יושבים איתו, הוא מדבר עם ז'נבה, עם המשלחת בז'נבה, עם נביל גמלאוי ואחרים, ואומר להם, חבר'ה, אנחנו בנובמבר, המצב היום ונורא, אתם חייבים לעשות הכל כדי לשחרר אותנו, תיתנו לישראלים את מה שהם רוצים, רק תשחררו אותנו, שניצא מתוך המצב הנוראי הזה. המשלחות חוזרות בשביעי לנובמבר לז'נבה, ושוב, אחרי כמה ימים יש שוב משבר. אשף דורש 100 מישראל. הרשימה שג'יבריל מגיש במקביל הייתה 1250, תזכרו את המספר הזה, המספר הזה מופיע לנו אחר כך בהמשך בעסקה הידועה של ג'יבריל. עדיין מנסים לעשות את העסקה כעסקה שלמה, גם את כל העצירים, גם של ג'יבריל וגם שאצל ג'יבריל, את כל השבועים, גם שאל אצל ג'יבריל וגם את אלה שנמצאים בידי הפתח. דינה,
שוב תופסת יוזמה, נוסעת לטריפולי, דרך דמשק, תחת אש, מגיעה לטריפולי, פוגשת שם את כל השישה, מעבירה הודעות מטריפולי. היא הייתה מעבירה לי הודעות דרך נשות קשת שהיו לה, גם בלונדון, גם באיטליה וגם בקהיר, מעבירה הודעה שהיא פגשה אותם ושהם בסדר, שלא נדאג, ובעצם שם נעשה המסע ומתן הסופי של הופליגר, שהוא נציג הצלב האדום, שמסכם את העסקה עם, עם, עם אשף במקום. 23 נובמבר, זאת אומרת, אנחנו נמצאים שנה וקצת מאז שדינה הייתה פה בפעם הראשונה, באוגוסט, בספטמבר, ובעצם יש פה עסקה לחילופי שבויים. עסקה שכוללת 4,700 מאנצר, חלקם רובם למשוחררים ללבנון, חלקם לאלג'יר, שמובאים לנדבג ויוצאים לאלג'יר, ועוד 94 מהכלא הישראלים, זה מה שישראל בסופו של דבר הסכימה. היו קשיים של הרגע האחרון, המטוס התיאום היה צריך להיות שמי שמבצע ומוציא את האנשים שלנו מטריפולי היו הצרפתים. והצרפתים קידמו לשם כלי שיט, היה צריך לתאם הצרפתים, אני נסעתי לפריז, הייתי עם השגריר שם שלנו, עובדיה סופר, לתאם את העניין עם הצרפתים. היו עיכובים של הרגע האחרון ביציאה של המטוס, היה, עד שהיה אישור סופי שאכן השישייה שלנו עלתה על כלי שיט צרפתי ובדרך לקפריסין. סלח יוצא על המטוס האחרון, דינה רצה, הייתה כאמור בטריפולי ואחר כך יצאה מטריפולי, עד שהיא מגיעה לאלג'יר, היא מפספסת, ושם זה איחוד משפחות. אולי ארלה תגיד כמה מילים על איחוד המשפחות באלג'יר. כן, דינה פספסה, היא רצתה להגיע לאלג'יר, לקבל את פניו של סלח בנחיתה באלג'יר, היא הגיעה אחרי שסלח כבר נחת, ואחרי שהוא כבר נפגש עם ערפאת, והיא הצטרפה לפגישה הזאת. אגב, אני באופן אישי גם פספסתי את סלח, כי אני באותו יום הייתי באנסר, אבל עד שהגעתי לאנסר, סלח כבר לא היה שם, הוא באמת היה האחרון שעלה על המטוס בנתב"ג, אחרי שכל האחרים כבר היו בתוך המטוס, והיה הראשון שירד מהמטוס באלג'יר, שם נערכה מסיבת עיתונאים שבה סלח כמנהיג הצעירים באנסר דיבר בצורה קשה מאוד על כל מה שהתחולל במחנה השבויים הצעירים הזה בדרום לבנון במהלך השנה ומשהו שהוא ישב שם, שאנשים ישבו שם, אבל בסך הכל הוא סיים, אני חושב שזו הייתה דינה שהרגיעה אותו, ובסוף היא לקחה אותו לבית שלה בקהיר, וילה יפה של אבא שלה עוד בנה בשכונת מעדי, ולכבוד סלח היא גם בנתה לו שם בריכת שחייה, שהוא אף פעם לא רצה להשתמש בה. כן, ובכן, אנחנו נגיע לסיומת הזו. על כל פנים, דינה, באופן טבעי, בעצם דינה סיימה את תפקידה, היא קיבלה את בעלה, והמחויבות שלה נגמרה, ושישה חיילים שהיא תרחה מאוד כדי שהם יחזרו, חזרו הבית. אני שאלתי אותה אם היא מוכנה להמשיך, והיא אמרה לי, אני מוכנה להמשיך כי יש עוד שניים. והיא נסעה שוב לדמשק, פגשה את ג'יבריל, אחרי החזרה. ג'יבריל כמובן כעס מאוד, ועשו את כל התרגיל הזה והפרידו, כי גם הפרדנו את כל העצורים שלו והשארנו אותם בישראל. רק בדצמבר מקורות שלו, אנשים שלו אישרו שחזי שי נמצא אצלה,
וכאמור, רק כדי לסגור, רק ב-84 היה אישור רשמי לחזי שי, ב-84 התחיל המסע ומתן שהסתיים בעסקת ג'יבריל, במאי 85. אני יצאתי מהסיפור הזה באיזשהו מקום לפני כן, גם בגלל שלא חשבתי שהמסע ומתן הולך לכיוון הנכון, כבר הייתה הרגשה שאנחנו הולכים לוותר לג'יבריל בגדול. אני יצאתי מצוות המסע ומתן, ובסופו של דבר ב-21 במאי 1985 בוצע העסקה, שלושה תמורת, לא 1,250 כמו שהוא רצה, אלא 1,150, זה לצערנו כל ההישג שהשגנו מול ג'יבריל, עסקת ג'יבריל, שהייתה לה מאוד משמעות אחרי זה, בכל המסעים ומתנים האחרים שהיו לישראל. אנחנו גמרנו את העסקה עם שישה חיילים, תמורת מספר פנטסטי, כן, אם תרצו, 4,700, מתוכם עוד ועוד כ-90 מישראל, אבל זה 90 היו המשמעותיים. כל היתר של אנסר היו בעצם סחורה שהיינו מוכנים למסור אותה מהרגע הראשון, רק אנחנו החזקנו אותה כדי לממש את ההסכם הזה, ובאמת בסיוע של הזוג הזה, ובעיקר של האישה הזו שנמצאת פה באמצע, הגענו לאן שהגענו. כמה מילים על איפה הם כיום, ארלה, סלח ודינה. כן, סלח אחרי תקופה קצרה באלג'יר וקצת בקהיר, עבר לוושינגטון, הקים שם ארגון שהוא קרא לו ז'וזור, באנגלית רוץ, שורשים, שבעיקר רצה לארגן שם את הנוער הפלסטיני, בעיקר הסברה לנושא הפלסטיני. הוא ישב 8 שנים בוושינגטון, ביקרתי אותו כמה פעמים שם, חלק לבד, חלק עם דינה, בעקבות הסכם אוסלו, ואחרי שובו של ערפאת לעזה ב-1 ביולי 94, חודש אחר כך גם סלח, חוזר לשטח, הוא בא דרך מירדן, דרך מעבר, מעבר אלנבי, בא לבית לחם, אחר כך הוא נבחר לפרלמנט הפלסטיני, גם היה אצל ערפאת שר הנוער והספורט, אחר כך הוא קודם לדרגת ליווה, אלוף, והפך להיות במשך 5 שנים מושל אזור בית לחם, מוחפז. זה כבר בתקופת אבו מאזן. ב-2002 סלח התחתן עם בת דודה צעירה שלו, דינה התגרשה ממנו, אני ביקרתי את דינה כמה וכמה פעמים אז באמן, נולד לו בן מהאישה החדשה הצעירה, שהוא קרא לו בכוונה בשם נוצרי, קרא לו עיסא, שבערבית זה השם של ישו. ואחרי כמה שנים נולדה שלישייה, שתי בנות ובן. סלח עצמו עבר 2 ניתוחי לב פתוח, אחד בהדסה ואחד בבית החולים הצבאי באמן. אחר כך הוא עבר גם 2 אירועי מוח. הוא בנה בית ענק, מבצר כזה, ארמון, על יד ההרודיון באזור השבט שלו, שבט התעמרה, בזעתרה מדרום מזרח לבית לחם. בגלל המחלות שלו הוא עזב את הבית הזה ועבר לגור בדירה שכורה בעיר בבית לחם. הוא עכשיו בקושי הולך, בקושי מדבר. אוקיי, בוא נדבר על דינה, כי זמננו מתחיל לרוץ. כן. דינה חזרה לאמן ובמשך 15 שנים לאט לאט היא פיתחה אלצהיימר, גרה בבית ביתה עליה בקומפאונד של ארמון המלוכה באמן. באוגוסט שנה שעברה היא נפטרה 3 ימים לפני שמלאו לה 90.
הלכה לעולמה. אני עוד הספקתי לראות אותה כמה פעמים לפני זה, כמובן. גם באתי לנחם אותה אחרי מותו של המלך חוסיין בשנת 2000, ועוד הספקתי פעמיים לראות אותה לפני שהיא נפלה לאלצהיימר, שהיא שכחה הכל ולא הכירה אף כל, מצבה היה קשה מאוד, ואני בקשר עד היום עם עליה, עם הבת שלה, בקשר רצוף, פתוח ונחמד. כן, גדי. זהו, ואנחנו עכשיו לקראת הסיום, אז הפרשה הזו נכתבו עליה כמה וכמה ספרים, כמובן דבר ראשון הספר של ארלה ועמליה ברנרה, ללכת שבי בצד ימין, דינה כתבה את הסיפור שלה בדואט פור פרידום, מרינסקי כתב ותמיר כתב את החלקים שלהם, אני את הספר קיבלתי מדינה אישית באמת בשיחות שהיו עם הפלסטינאים בשיחות שאחרי אוסלו, בהסכם קהיר. נסעתי לפגוש אותה בבית שלה, וקיבלתי את הספר ככה במהדורה ראשונית שהייתה. ארלה ועמליה כתבו את הספר שלהם. מה כתבו עליהם? אני מצטט פה רק ככה את האחרים, את מרינסקי. מרינסקי, לא חשוב שהוא משהו מדבר על האלוף משנה מהמודיעין, שהוא כנראה מדבר אליי, אבל החשוב הוא באמת ערוץ התקשורת העיקרי והחשוב ביותר במגעים עם אשף הייתה הנסיכה דינה. זה מה שהוא כתב עליה, זה ככה מה שהוא חשב עליה, הייתה המתווך היעיל ביותר בקשר עם היריב הגדול ביותר שלי, אחמד ג'יבריל. גם שמואל תמיר נותן את המחמאות ומציין את החלק של דינה, שסייעה דינה תאמרי הוא קורא לה, הבאנו את תאמרי, והוא מציין גם את תאמרי שהועיל כי הוא היה הדמות החזקה במחנה אנסר, וגם הוא נותן את הסיפור של מה שקראנו לריקוד חסידי, זה הכינוי שהיה אצלנו, על בן אחותו של מורד, ואת זה שקיבלנו ממנו את המידע, לא על הנדרים הנוספים, אבל על חזי שי. רק לסיום, ג'ון לקרה ליווה את הפרשה הזו באיזשהו מקום בתחילתה, כי הוא כתב, רצה לכתוב ספר על מלחמת, על הפלסטינים ועל המאבק שלהם בישראל, ספר אחד ויחיד שהוא כתב, בתוך זה הוא גם פגש אחר כך, פגש יותר מאוחר גם את ארלה ואת עמליה, גם את דינה ואת צלח, הוא פגש ממש בצידון, ויצא מזה הספר שנקרא המתופפת הקטנה, למי שיודע, זה שהוא בעצם הסיפור, שהוא הסיפור של הדמות המרכזית שהוא ראה מול עיניו, היה הדמות של סלח, ככה הוא כתב, לי היה הכבוד לפגוש אותו ולתדרך אותו, כי יום אחד קרא לי שלמה גזית, אמר הנה תכיר, זה ג'ון לקרה, התעלפתי, ואחר כך הוא אמר, שב, תתדרך אותו, זה עוד שהייתי ראש הענף, תתדרך אותו על הפלסטינים, על לבנון, היו לי כמה פגישות מרגשות ומעניינות איתו, ואני שמח כאן באמת להקדיש את ההרצאה הזו לשלמה גזית, הוא כותב כאן, רגשי תודה עמוקים במיוחד, אני חייב לאלוף שלמה גזית, שלעולם יגלם בעיניי דמות החייל והמשכיל הישראלי הנאור. זה מה שכתב עליו ג'ון לקרה, זה, אני שמח לסיים באמת את הפגישה הזו שלנו ולהקדיש את ההרצאה הזו לשלמה גזית שהיה מפקדנו ושנפטר לפני תקופה קצרה ואישיותו באמת נפטר אותנו במשך הרבה שנים. אז תודה רבה עד כאן. רק לסיכום אני אגיד שתי מילים, ארלה שתי מילים ואחר כך אם יישאר עוד זמן לשאלות. מבחינתי הסיכום הוא, אחד זה ישראל תעשה הכל, מה שנקרא, ישראל מחויבת לפדיון השבויים, ישראל עושה לפדיון השבויים כל מה שאפשר. בפדיון השבויים, כמו גם בדברים אחרים, יש את החלק הפורמלי ויש את החלקים הבלתי פורמליים שצריך לנצל אותם, וזה המקרה כמו שאנחנו עשינו במקרה הזה, כשהפעלנו את השחקנים הנכונים,
והגענו לתוצאות שהן התוצאות בסוף, כמו שאנחנו אומרים, בייחוד ביומינג, הכל אנשים. הכל אנשים, הכל הקשרים של האנשים, הכל זה הקשר של ארלה עם, עם, עם דינה ועם סלח, הכל זה הקשר שלה, שלי עם האנשים, האנשים שהיו יחד איתי, היו איתי עוד אנשים ביחידה, עצר, קוני ליווה אותי לאורך כל הדרך ואחרים. זה היה חלקנו ואנחנו גאים במה שעשינו. ארלה, שתי מילים לסיכום. ממש שתי מילים בתור קצין מודיעין לשעבר. אני חושב שהסיפור הזה, מתחילתו ועד סופו, מוכיח שאפשר להביא מודיעין מצוין, מהימן, על בסיס אנושי בלבד, בלי שום טריקים ובלי שום שטיקים, כמו שאומרים היום. הקשר האנושי בין בני אדם, גם אם הם נראים כאויבים, יכול להביא ברצינות את המודיעין הכי טוב שרק אפשר להביא. תודה רבה. אנחנו יוצאים, מחזיר אליך, אהוד. כן. תודה רבה, למעשה זה ליוחי, יוחי ה... כן. טוב, קודם כל אתם, אני לא אקריא לכם את כל התגובות המדהימות שאתם מקבלים בצ'אטים, אני לא יודעת אם אהוד יעזור לנו אחר כך, וישלח, יאסוף את התגובות הבאמת נלעבות של האנשים שהיו איתנו, ויעביר לכם כדי שתקבלו משוב, הכי אותנטי והכי לא מכובס. באמת, אני קודם כל מודה לשניכם. גדי, שקודם כל אתה, כי הקשר הראשון היה איתה איתך, שהסכמת להציג את הפרשייה הזו, שהיא לא כל כך מוכרת, למרות הספר של ארלה, והצגתם אותה באמת בצורה שמחישה מה שארלה אמר, כמה שבסוף הכל אישי, וכמה שהקשר האישי והדבר הזה הוא מאוד משמעותי. אז תודה לשניכם. אהוד, אם אתה רוצה להגיד עוד משהו, אני רק רוצה להזכיר שהשידורים שלנו המשותפים ממתק של המרכז למורשת מודיעין מתקיימים בכל יום ראשון אחר הצהריים. עקבו אחרי הפרסומים שלנו, שבוע הבא זה גם הדלקת נרות, אז בכלל אני מקווה שתהיו איתנו. הפרשה הבאה תהיה הפרשה של חטיפת נחשון וקסמן, המבצע המודיעיני יוצא הדופן של לאתר את מקום הימצאו של נחשון, והפעולה הצבאית שנעשתה לשחרר אותו, שלא בהצלחה לצערנו, ירצה אמנון סטטלוף במילואים אמנון סופרין, שהיה גם ראש גף המודיעין במוסד, אבל אני בטוחה שגם הרצאה שלו תהיה מצוינת ומעניינת. אהוד, אליך. ותודה רבה לכל מי שבמלם, אסור לשכוח, שותף לעניין הזה, לשידורים האלה, שהיום הייתה לנו השתתפות מאוד מרשימה של אנשים, למנכ״ל, תת-אלוף במילואים דודו צור, לרקפת, מזכירת רקפת פאר, מזכירת העמותה, ולכל מי שטרח, וכמובן, לאהוד שפירה ולאריק, תודה. עד כאן ממני, אריק שלך, אהוד שלך. לפני כן באמת תודה רבה ליוחי ותודה רבה לאהוד ותודה רבה למלם על ההזדמנות הזו לשתף ולאנשים הרבים שהיו כאן איתנו, אני מקווה שהעברנו במשהו את הסיפור הזה ואת הלקחים ממנו. אהוד שלך. אהוד, שנייה אחת, ודודו, אני רוצה להגיד תודה לגדי זוהר ולארה לברנע על סיפור מרתק, ואני רוצה להגיד שזה רק חלק קטן, קצה הקרחון מפעילות המורשת הגדולה שנעשית ביחידה, בהובלה של גדי בשנים האחרונות, ומגיע להם יישר כוח הזה. תודה, וכמובן ליוחי ולך ולכל מי שאלה. תודה. אז לא נותר לי רק לצרף לתודות, ולספר לך גדי ולארלה שבהתחלה הסתכלתי, קלטים שהיו 200 איש ואחר כך 300, אז הגענו בזום ל-700, אבל בפייסבוק יש לנו רק עוד 603 אנשים. אז היה קהל נכבד שרוטט... 1400. סליחה? עם הפייסבוק זה בערך 1400. זה 1300, 1300 ומשהו, כן. מדהים.
זו הייתה הרצאה מרתקת, למדנו והחכמנו. יש פה הרבה מאוד תודות, אנחנו נעביר לכם את כמובן גם את ההרצאה וגם את הצ'אט, שתוכלו לעקוב ולקבל את הצ'אט עם עצמם ולעקוב אחר התודות שיש לכם. אנחנו צריכים לסגור את השידור, אז אני מציע שנעשה משהו לא פשוט, ונפתח עכשיו את המיקרופונים לאנשים שיוכלו להגיד לכם תודה באופן אישי. אני רק מבקש שאנשים יקרים, כשאתם אומרים תודה, לא להתחיל לספר את הסיפור חיים שלכם, אלא להגיד תודה ולהיפרד בצורה מכובדת. שאלות בהזדמנות אחרת אתם יכולים להעביר אלינו שאלות, אנחנו נעביר לגדי ולהרלה, ונמצא את ההזדמנות הנאותה להביא תשובות אם תהיינה שאלות שצריכות תשובות בעניין הזה. אז שנייה אחת סבלנות שלכם, ואני אפתח את המיקרופון. אוקיי, המיקרופונים פתוחים. אהוד, אני יכולה לדבר? אהוד, אני יכולה לדבר? קודם גילה. כן, קודם כל תודה רבה. תודה רבה לכם. יש דברים שבכלל לא ידעת שיש דבר כזה. זה משהו מעניין ומרתק. תודה, תודה רבה. אהוד, אני יכולה? תודה, גילה. אהוד, אני יכולה? עכשיו דווקא דליה. אוקיי. אני רוצה להגיד שהשילוב הזה של גדי וארלה, המשחק הזה שפעם, כל פעם מתחלפים ומדברים, זה נתן פשוט, זה הפך את זה למשהו כל כך מרתק, זה נעשה כל כך יפה, כל פעם מישהו אחר מדבר על מה שהוא היה קשור אליו, הרצאה מאלפת, מרגשת ביותר. תודה רבה. תודה רבה לך. גדי ואני עכשיו נצא לסיבוב בקיבוצים, ושתיגמר הקורונה, גדי נעשה סיבוב בעולם. לא, לא, דבר ראשון נוסעים לדובאי. דובאי, בטח. אנחנו נשדר אתכם בשידור ישיר מדובאי להנה. נעביר את זה לפה. חגי, בבקשה, חגי מן. תודתי לשני המרצים המכובדים, חבריי, ידידיי, באמת הרצאה מאלפת. גם לי הייתה כאן חשיפה יפה מאוד של דברים שלא ידעתי אותם, וטוב שאולי לא ידעתי אותם. תודה לכם. רוצה רק להגיד מילה לך, חגי. כל מה שנאמר פה קרה, אבל לא כל מה שקרה נאמר. יפה. זה די ברור. זה די ברור. אוקיי, תודה חגי. עכשיו דליה. דליה? לא. כבר. אסתר? אסתר? אני רוצה להגיד שהיה מאוד מאלף, הרצאה מעניינת ביותר. תודה רבה לכם, תודה. תודה גם לך, אהוד. תודה, תודה לך. יוסי? יוסי, ילד שלי מוצלח, איפה אתה? טוב, אז אחרון חביב, יעקב סגיר. נייטי. שלום לכם. כמו שהחברים אמרו, זו הרצאה, העברה מתודית של הרצאה בצורה מאוד מאוד מרתקת. גם גדי וגם ארלה, שפו, יישר כוח. תודה רבה. תודה. תודה, תודה. נילי, אי אפשר לוותר עלייך, זה ברור. מרתק זה לא מילה. אני שמעתי את הסיפור הזה כבר מאהרון ברנע, היה לי את הספר, אבל עכשיו זה פתח עולמות אחרים. תודה, תודה, תודה. יופי. תודה לכולם. אני יכולה גם כן להגיד? נעשה ישיבת הנהלה ונחליט עליך, כן או לא, בבקשה. רק רציתי להגיד שמאוד חשוב היה המשפט האחרון של ארלה, שגם אויבים יכולים להיות ידידים. תודה רבה, כל טוב. תודה. תודה. אוקיי. תודה רבה, היה מרתק. חג אורים שמח. אז חג אורים שמח, תודה רבה לכולם. אנחנו נסגור תכף את ההרצאה הזאת, ואני רק אזכיר לכם או בשש וחצי או בשש ושלושים, איך שיותר נוח לכם, תפגשו פה אצלנו את רוני סופר, מארח היום את האלוף ואת השר לשעבר, מתן וילנאי, גם יהיה מאוד מאוד
מעניין, מתן מתארח אצלנו מדי פעם, תבואו, כדאי לשמוע אותו. מתי, בשש או בשש וחצי? בשש או בשש וחצי? איך? שש וחצי. שש וחצי, תודה. הלוואי שכל השבועים שנמצאים עדיין אצל אויבינו ישתחררו בצורה כזאת. אמן, אמן. נקודה. אוקיי. אז תודה רבה, תודה לדודו, תודה ליוחי, תודה לרקפת, תודה לכל אנשי המלם, גדי וערלה, תודה רבה לכם. חברים יקרים, כנסו ב-6.25 כדי שהכרטיסן של זום לא יעבוד קשה מדי ב-6.5. להתראות לכם. ביי, להתראות. ביי, להתראות. אפשר לשאול אותך משהו, אהוד? מה? אפשר לשאול, להגיד משהו? כן, אחרי שההרצאה נגמרה, כן. כן. אתמול ניסיתי להיכנס לספרייה, החליטו שאני לא יכולה להיכנס, אמרו שאני לא רשומה. אני לא זכרתי את הסיסמה שלי, כתבתי שכחתי סיסמה, לא אני, לא הבת שלי, כמעט שעה, ניסינו לעשות הכל. אז הייתם שחזר סיסמה? ניסינו. ולא קיבלתם מייל? קיבלתי מייל ונכנסתי, וזה לאותו מקום, גם עם קוד קיבלתי, גם מייל הסרטון, קיבלתי. ראית את הסרטון הדרכה? ראינו את הסרטון הדרכה, לא רק אני, גם הבת שלי. לא הצלחנו. מה זה? זה לא הלך, לא נתנו. וכשכבר ניסיתי אז לפתוח כאילו חשבון חדש, למרות שיש לי חשבון, אני רשומה שם. יש כתוב מילי. את לא תוכלי על אותו מייל לפתוח שני חשבונות. אז הוא אומר, this user is already has an... נכון. אז איך אתה היום בפנים, כל זה לא הלך? לא יודעת, להיכנס ל-VOD לא הצלחתי. אז תנסי עכשיו, אם את פה בפנים זה צריך לעבוד. אם נכנסת היום, המחשב שלך אולי נכנסת ללופ במשהו. יכול להיות. תודה. שלום ציפי, מה נשמע? בסדר, נכנסתי קצת באיחור. חשבתי שאני אגיע בזמן, רק יצאתי לאיזה סיבוב אופניים, והשמיים פשוט טמטמו אותי ביופיים. רציתי לדעת איך ארלה קשור לכל הפעילות הזאת. הוא גויס לצורך העניין? הוא הרי עיתונאי. הוא איש מודיעין קודם כל. אוקיי. זהו, שאני פספסתי את ההתחלה. פספסת ההתחלה, הוא איש מודיעין קודם כל. אוקיי. אהוד, אני רוצה להגיד לך משהו. תודה. כן, בבקשה. שמעתי היום, ניסיתי לשמוע משהו של שימור אתרים, שאני חבר. כן. זה היה דוגמה איך עושים זום רע. זה היה של המשטרה, המתנדבים של משטרת ישראל. זה היה פשוט בלתי ניתן לצפייה. אני רוצה להגיד לך ש... פשוט אני מעריך אתכם על מה שאתם עושים, שזה פשוט יוצא מהכלל. אין באמת כל ההרצאות, גם אם אתה לא מעוניין בהם, אבל ההרצאה בתור מבנה, וההרצאה בנויה כמו שצריך. רואים אותי הפוכה. תודה, תודה, מודה לך. צריך לי לשמוע שזה לא הולך להם טוב, כי יש להם דברים טובים שהם יכולים לעשות. אהוד. כן, ציפי. דני, תודה. אין בעד מה. אהוד, אתה שומע אותי? כן, ציפי, אני שומע. שלום לך, מדברת גם ציפי, אני עוקבת כל הזמן, אבל אף פעם לא דיברתי. טוב, תמיד יש פעם ראשונה, זה גם מריה אמרה פעם. רציתי מאוד, קודם כל, לשבח, להודות, להוקיר, להעריך, גם כתבתי את זה בפייסבוק ובכל מקום. אתה יכולת לראות את זה מזמן, ואני מרגישה שאני חוזרת על עצמי, אבל אין מילים להודות. נכנסת לערוצים אחרים, לכל מיני דברים, אף אחד לא באיכות שלכם. תודה. ועכשיו, אחרי שהתחנפתי, ועל גם אמרתי את דעתי, רציתי בבקשה את עזרתך, הייתה בשבוע שעבר הרצאה מרתקת, של אורית אבידר בן צור, כשהיא דיברה על המוח של האומה. בעניין הזה אני לא יכול לעזור, בעניין הזה את צריכה לפנות לראשון לציון, זאת הייתה הרצאה משותפת איתם, והם בקשר איתה, לא אני, אין לי את הפרטים שלה. אוקיי,
איך פונים אליהם, רק אם תוכל להגיד. כן, שנייה אחת. אני אודה לך מאוד. שנייה. אתה בטח רוצה לנוח בין ההרצאות, אבל לא נותנים לך. לא, יש הרבה עבודה איזה לנוח. יש לי לכם הרצאות נוספות, יש לי עוד הרבה עבודה היום. לא ינום ולא ישן שומר הזום. 03. זה בוואטסאפ לכתוב? לא, לא, זה לא בוואטסאפ, זה טלפון של עיריית אשדוד. זה מספר טלפון להתקשר? כן. 03. כן. 953. היה מקוטע 9 אמרת? 03-953. כן. 7,000. כן. ועם הלחיצות תגיעי לתרבות של ראשון, ותשאלי אותם. תרבות ראשון. הייתה הרצאה קודמת שלה שאתם הקלטתם? כי אני לא מצאתי בסיפור. היא לא מרשה להקליט את ההקלטות שלה. הבנתי. אתה מתכוון להביא אותו עוד? כי לא, הייתה מעלה... הבנתי. טוב, גם ההרצאות שלך איכשהו גם נוגעות באותם נושאים המפגשים. תודה רבה למילה איכשהו. כי אתה יותר רחב ממנה. נו, זה לא איכשהו. מקיף יותר, אני יודעת. זה לא איכשהו, זה מה שאני אומר. אז אני לא איכשהו נוגעת. איכשהו נוגעת במה שאני עושה. זה מה שחשבתי שתציעי. כן. תבורך מכל הלב, אתה פשוט עוזר לי, פשוט עוזר לסגול את כל התקופה הבודדה הזאת. בהמון עניין ואיכות. מכל הלב תבורך. תודה רבה לך. כל מתראות, כל... אני מצטרפת לברכות. יש לי שאלה בענייני הקבוצות, מה הרעיון של הקבוצה? קבוצה בתוך מתג. זה קבוצה של אנשים בעלי אותו עניין, אותו נושא שמעניין אותם. אבל איך מתבטא הקשר ביניהם? בהתכתבויות. אז כן יש וואטסאפ? זה מה שלא הצלחתי לתפוס. לא, זה לא וואטסאפ, זה קבוצות כמו פייסבוק, רק זה קבוצות בתוך מתג. כן. באתר עצמו יש קבוצות, שיש כבר 50 ומשהו קבוצות. של כי נרשמתי לקבוצה, אבל אני לא רואה את הדרך להתבטא שם. למה? כמו בפייסבוק, תיכנסי ותשאירי הודעה ויחזרו ויתחיל. אוקיי, הבנתי. אוקיי, טוב, תודה. אני עובד בנומה לפייסבוק ואז יתכתבו איתך. בסדר גמור, תודה רבה. אוקיי, תודה רבה לך, להתראות. להתראות. אוקיי, אנשים יקרים, אני סוגר את ההרצאה הזאת, נתראה עוד מעט בהרצאה הבאה, כל טוב, ערב טוב, להתראות.